אופנה זה ביטוי עצמי. זה משחק. זה אומנות. תרבות, זה סגנון חיים. סוג של מוסכמה חברתית. משהו שמוציא את היופי של האישה החוצה. ניסינו לחשוב על משהו שאני אלך איתו גם בחיים שלי ושאני לא ארגיש מחופשת. על זה אני מתה. אני לא נכנעת לתכתיבים. אני נראית לעצמי יותר חשובה מהבגד, אז אתה צריך לשרת אותי ולא הפוך. לא אכפת לי להיות אאוט, זה נראה לי אפילו קצת יותר אין להיות אאוט. אני לא חושבת שאני אאוט, מות שאני רושם לי. אבל קשה לי גם להגיד להגדיר את עצמי כאין. גם, זה משהו באמת כל כך ארעי וכל כך מושפע. אני חושבת שזה להיות במרכז החיים. קודם כל היה לי סט אחר. לבשתי את זה מיד, הבנתי שזה לא לעניין. ויתרנו על זה והחלטנו שאנחנו נלך על איזה דמות של פאם פאטאל. מה אף פעם לא יהיה לי בארון? אני לא יכולה להגיד אף פעם, כי never say never, אבל כרגע אין לי חזיות. אני מגדירה כקורבן אופנה מי שהולך על פי הטרנדים ועל פי מה שאין ומה שאוט, ולא הולך לפי האמת שלו ומה שנוח לו ומה שהוא מרגיש איתו טוב. להביא טעם אישי זה תמיד סוג של סיכון. אני מקבל את זה ביקורת. ככה זה מאוד נוח, אומרים לך כביכול מה נכון, וככה אנשים הולכים, אני מאוד לא מתחברת לזה. בחורה צריכה שיהיה לה בארון כל דבר שמשמח אותה, וגורם לה להרגיש יותר מחוברת לעצמה.